פרק ל"ז זה המשך בעצם של הפרקים ל"ה ל"ו, ששם דיברנו על העניין של כי קרוב אליך הדבר בפיך ובלבבך לעשותו, כשהדגש זה על העניין של העשייה, שהעניין של העשייה, למה דווקא לעשותו, הוא מביא על זה, וגם כדי לבאר מה התכלית של הבינונים, אז הוא מסביר שבעניין של העשייה יש את העניין של הביטול, שדווקא לכן זה מבטא את האמת האלוקית של אינון בלבדו. מה שאפילו צדיק גמור שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא באהבה, בתענוגים, שזו האהבה הכי גדולה, אז הוא עדיין איזושהי מציאות של יש. וכדי באמת להיות, לתת לקדוש ברוך הוא להיות נוכח, זה כשאתה מבטא את האמת האלוקית שאין עוד מלבדו. אם אתה יש, אז יש עוד מלבדו. אז לא יכול לשרות שם, זה לא יכול להיות שמן לאבוקה, כן? ללהבה, לשכינה. השמן לשכינה, זאת אומרת שאתה מתן למקום על ידי זה שאתה מבטא במציאות שלך את האמת האלוקית שאין עוד מלבדו. אז לכן, הוא אומר, זה העניין של המעשה. זה הגדלות של המעשה, למרות שגם בתורה יש את זה, כן? גם בתורה אתה גם כן, וגם בלימוד התורה, גם בתפילה, זה גם כן אתה עושה מצווה שזה הרצון האלוקי, אבל במעשה המצוות, זה מוריד את הדברים לרמת העשייה, לרמה של העולם הזה הגשמי, ודווקא זה פועל שכל הביטול הזה הוא לא רק ביטול רוחני כמו בתורה ותפילה שזה משהו יותר רוחני, אלא שזה ירד ממש לגוף, לחומר. ומה העניין שזה ירד דווקא לגוף ולחומר? למה, מה רע בביטול רוחני? אז הוא אומר, וזה אמרנו פרק ל"ו, שכל התכלית של העולם הזה זה העניין של דירה לקדוש ברוך הוא. ודירה לקדוש ברוך הוא, מה זאת אומרת? דירה בתחתונים. מה זה תחתונים? אז הוא הסביר, ברוחניות אין מקום גשמי. מדבר על רוחניות, אז מה זה מעלה ומטה ברוחניות? אז הוא אומר, מעלה ומטה ברוחניות זה עניין של כמה אלוקות מאיר שם, כמה צמצום יש שם על האלוקות. ככל שפחות מאיר שם האלוקות, זה נקרא מקום יותר תחתון. ככל שיש יותר צמצומים ויותר הסתרים על על האור האלוקי, אז זה מקום שפחות אלוקות מאיר שם, זה יותר נמוך, יותר תחתון. אבל בכל אופן, בכל העולמות, הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, בסופו של דבר מאיר שם אלוקות. לעומת זאת, בעולם התחתון ביותר, בעולם העשייה הגשמי, אז זה המקום הראשון שאין כאן אור אלוקי מאיר. האור אלוקי מוסתר לגמרי. יש הסתר מוחלט על האלוקות, ולא רואים בכלל שהעולם הזה הוא בא מאלוקות. זה נראה כאילו העולם הזה הוא קיים בזכות עצמו. אז זה כאילו, זה נקרא תחתונים. אתם רואים שתחתונים, יש רמה של תחתונים. יש תחתון שהוא יחסית למש מעליו, הוא יותר תחתון, הוא יותר למטה, כי יש בו פחות גילוי אור. אבל כשאומרים תחתונים, אז הכוונה היא לא באופן יחסי, אלא באופן מוחלט. תחתונים באופן מוחלט זה העולם הזה הגשמי, שלא נרגש בו בכלל אלוקות, שנראה שהעולם הזה, ככה זה נראה, בעיניים הגשמיות, שהעולם הזה קיים בזכות עצמו, אז ברגע שלא מאיר אלוקות בכלל, זה אין תחתון יותר, אין תחתון יותר מזה. והרצון האלוקי בעצם הוא דווקא בעולם הזה הגשמי, שיהיה כאן דירה לא יתברך. למה? כי בעולמות העליונים, מאיר שם אור אלוקי, אבל איזה אור אלוקי מאיר שם? האור אלוקי בעצמו מצומצם, עובר איזשהו מסך, איזשהו צמצום, כן, אפילו בעולם האצילות יש כבר איזשהו מסך מסוים, זה לא כמו האור שלפני עולם האצילות. אז זה כבר אור יחסית למה שלמעלה ויחסית מצומצם. האור שם עובר דרך איזשהו מסך, כמו איזשהו, איך זה נקרא, פילטר, כן? פילטר שהוא אטום ברמה מסוימת, אז כשהאור עובר דרכו, אז האור נחלש כבר. אבל בכל אופן, מה עבר דרך הפילטר? דרך הפילטר עבר האור הקודם, כן? האור הקודם פשוט עבר דרך פילטר, מה שצליח לעבור עבר, מה שלא. אין כאן חידוש. זה האור, להפך, יש כאן ירידה. עכשיו אם אתה יורד לעולם יותר תחתון, לעולם העציות, לעולם הבריאה, אז עוד פעם יש איזשהו, עוד איזה פילטר. עכשיו עם הפילטר הזה, אז עוד פחות אור עובר לעולם הבריאה. אבל עדיין יש שם אור. איזה אור עובר לשם?
זה האור המקורי, כמו שהוא עבר דרך פילטר ראשון ופילטר שני, ואחרי זה יש גם בעולם היצירה עוד פילטר שלישי, ואחרי זה עולם העשייה עוד פילטר רביעי. אז כל עוד זה מסכים שמצמצמים קצת את האור, אבל עדיין האור עובר, אז זה ירידה מהאור הקודם. אז אי אפשר להגיד שהתכלית הוא בשביל ירידה. למרות זאת, כאן בעולם הזה, זה לא ירידה מהאור הקודם. כאן, הפילטר האחרון, הוא כבר זהו, עוצר את האור לגמרי. מצד התחתונים לא נרגש כאן בכלל. למרות שמצד האמת, זה לא משנה מה הם מרגישים. תכלס זה הכל, אין עוד מלבדו. אבל מצד ההרגש של הנבראים, אז נרגש כאילו, אני כאן בזכות עצמי, אף אחד לא מעבר אותי, אני פה. הכל פה, זה כל מה שיש כאן, הכל פה. אז הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה יתרון האור מן החושך. זאת אומרת שגם במקום הזה של היש, אז היש הזה הוא בעצמו יאיר. שהחושך, לא שיעבור האור כאילו של עולם שיעבור האור המצומצם ובסוף יגיע גם לעולם הזה, אלא שיהיה יתרון האור מן החושך דווקא. שדווקא במקום החשוך הזה שאנחנו נמצאים בו, יש בזה שני פירושים. פירוש אחד, שאפילו שיש חושך, אז למרות החושך הזה, בן אדם מתגבר על החושך, יעשה פעולה ויחדיר לכאן את האור שהעליון יותר, או של עולם היצירה, או של עולם הבריאה, או של עולם האצילות, זה הפירוש שלנו. פירוש שני, זה שהחושך בעצמו, הוא בעצמו יאיר. זאת אומרת, היש יאיר את האור שלו. היש שנוצר על ידי ההסתר האלוקי הזה, אז הוא יאיר את האור שלו. והאור שלו זה כבר חידוש. כי זה לא האור המצומצם האלוקי שיד, זה כבר האור שלו שהוא בא מעצמותו של הקדוש ברוך. אז הוא אומר, מאיפה יש לבן אדם את הכוח שהיש לו, היש שלנו מסתיר על אלוקות, הוא לא מאיר אלוקות, היש שלנו זה, מה שמסתיר על אלוקות זה היש. Yeah. הרי כל הזמן אמרנו שצריך לבטל את היש, כדי ש... לבטל את היש כדי שיעיר האור האלוקי, כי היש שלך, היש שלנו, הוא מסתיר על ה... הוא מבטא איזשהו משהו שמנגד לאלוקות. Yeah. זאת אומרת, אם אני כאן, זאת אומרת שיש עוד מלבדו. יש עוד מלבדו, אז זה נוגד את האמת האלוקית של אין עוד מלבדו. Yeah. ועכשיו הוא אומר לך, לא, אני רוצה שהחושך, אני רוצה שהחושך עצמו, שהיש, הוא בעצמו יאיר, וזה לא יסתור ולא ינגוד לעניין של אין עוד מלבדו. הוא יאיר בעוצמה? הוא יתגלה, היש בעצמו יהיה, יתגלק, ו... וממילא יהיה עדיין העניין של היש, ואף על פי כן ויאיר זה שאין עוד מלבדו, והיש לא יתבטל. איך היש לא יתבטל? אם יאיר אין עוד מלבדו, איך היש לא מתבטל? אבל הוא אומר, כן, יש עניין כזה, לא שהקדוש ברוך הוא ייתן כוח לקבל את השכר לעתיד לבוא, שהם יישארו יש ולא יבטלו במציאות כמו שהיה לפני שנברא העולם. לפני שנברא העולם, אז היה מציאות שכאילו אין עוד מלבדו, אין מציאות של מישהו שיכול להיות מעבר, ובגאולה אז יהיה איזשהו משהו כזה שלא כל כך ניתן להבנה היום, כי זה סתירה. מצד אחד הוא יהיה יש, מצד שני עדיין יהיה ניכר איך שאין עוד מלבדו, שהיש לא סותר את האין עוד מלבדו. היש שלי, היש שלך, היש שלה, היש של ההיא, של כולם, היש של כולנו, לא סותר את זה שאין עוד מלבדו. זה משהו שהוא לא נתפס בשכל. בקודש הקודשים זה ראו את זה במוחש, בבית המקדש, אז כתוב שבקודש הקודשים היה בחינה כזאת של מקום הארון אינו מן המידה, שמצד אחד היה לארון מידה, היה לו מקום, הוא היה יש, מצד שני היש הזה לא תפס מקום, ראית שהוא בתוך הקודש הקודשים, אם הסתכלת מימין ומשמאל הארון, אז ראית שכאילו לא תופס מקום, כאילו לא נמצא. זה היה כאילו העין לא הצליחה לקלוט, להבין את המציאות הסותרת הזאת. כאילו, הוא היה לו מקום ולא היה לו מקום בו זמנית. כן. אז
בקודש הקודשים מאיר הבחינה הזאת של הגאולה. הבחינה של הגאולה שהיש לא סותר לזה שאין עוד מלבדו. איך זה יכול להיות? כי הקדוש ברוך הוא נושא הפכים. הכוח לזה זה על ידי התורה, זה מה שהוא אמר בפרק הקודם, שעל ידי התורה, על ידי לימוד התורה, בפרט בלימוד התורה בענייני גאולה ומשיח, פנימיות התורה ובתורה בכלל, אז זה מגלה אצל היהודי את הכוח, נותן לו את הכוח, התורה נקראת עוז, ונותן לו את הכוח שהוא, לכן כתוב של עתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא גם מחיה את כל המתים על ידי תל תחייה, יש תל תחייה, וגם במתן תורה שהיה גילוי שלנו, אתה הורית על הדעת, אנחנו קוראים את זה, קראנו את זה היום בחומש היומי, אתה הורית על הדעת כי השם הוא האלוקים ואין עוד מלבדו. הורית על הדעת, זה, הראית את זה במוחש, במתן תורה, כולם ראו איך שאין עוד מלבדו. איך שהם ראו את זה, מה קרה? איך שהם קלטו שאין עוד מלבדו, מה קרה להם? פרחה נשמתה, ברגע שאין עוד מלבדו, אז אני לא פה, אין אותי. אין עוד מלבדו, זה לא איזשהו משהו שכלי, זה כאילו הרגש שכאילו יש רק אלוקים, יש רק אלוקים, אז אני לא כאן. ברגע שהם חשו שאין להם שום מציאות, אז באמת לא הייתה להם מציאות, והם התבטלו ופרחה נשמתם. ואז כתוב שהקדוש ברוך הוא יחזיר להם, אחרי כל דיבור, יחזיר להם את הנשמה על ידי טל תורה. טל תורה זה טל תחייה הזאת, זאת אומרת, הכוח, העוז, הכוח שיש בתורה, שהמציאות שלך לא תסתור, שהיש לא יסתור את היש האלוקי, זה, אם זהו ככה, זהו נתן להם שם, נתן תורה וככה יחזיר אותנו למציאות, וזה גם מה שלעתיד לבוא, יחזיר את כל אלה שהתבטלו מצד, כל אלה שהתבטלו על ידי הטל, יחזרו חזרה, טל תחייה. בכל מקרה, אז זה מה שדיברנו בפרק הקודם. עכשיו, זאת אומרת שהגילוי של העתיד לבוא זה גילוי כזה, של נשיאת הפכים, של אין עוד מלבדו מצד אחד, מצד שני, יש עוד מלבדו, וזה לא יסתור את זה שאין עוד מלבדו, משהו פל. והנה, תכלית השלמות הזה של ימות המשיח ותחיית המתים, שהוא גילוי אור אין סוף ברוך הוא בעולם הזה הגשמי, שהקדוש ברוך הוא יתגלה כאן כמו שהוא, ועדיין יהיה כוח לקבל את הגילוי הזה ולהישאר מציאות של יש. אז איך זה מגיע? הוא אומר, זה תלוי, כל התכלית הזאת היא תלוי במעשינו ועבודתנו כל זמן משך הגלות. כי הגורם שכר המצווה היא המצווה בעצמה. כי בעשייתם ממשיך האדם גילוי אור אינסוף ברוך הוא מלמעלה למטה להתלבש בגשמיות עולם הזה בדבר שהיה תחילה תחת ממשלת קליפת נוגה ומקבל חיותה ממנה שהם כל דברים התיאורים ומותרים שנעשית בהם המצווה מעשית כגון קלף התפילין ומזוזה וספר תורה וכמאמר רבותינו ז"ל לא הוכשר למלאכת שמיים אלא תיאורים ומותרים בפיך. כן? אני אומר שהגילוי הזה של ימות המשיח, של הגילוי של האור האלוקי שיהיה כאן כמו שהוא, החיבור הפכים הזה, זה תלוי בעבודה שלנו. למה? כי יש לעניין הזה של שכר מצווה מצווה. כן? פרקי אבות. שכר מצווה מצווה, הפירוש שמופיע שם, יש פירושים כאלה ששכר מצווה זה שאתה עושה עוד מצווה. כן, שאתה עושה מצווה, אז יש מה שנקרא מצווה גוררת. מיד המשנה שם אומרת, כי מצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה. מצווה, כשאתה עושה מצווה, זה מדליק אותך, זה מעורר את הנפש האלוקית. הנפש האלוקית מתעוררת, אז זה נותן את הכוח לזה, שאתה, שתעשה אחרי זה עוד מצווה. לעומת זה שבאדם עושה עבירה, חלילה, אז מחבא אצלו את הנפש האלוקית, וזה גם לזה שהוא נהיה יותר כבוי, אז זה מדרדר אותו אחרי זה לעוד עבירה. אז זה הפירוש בפשט. אז כמו זה כן מסביר, ששכר מצווה מצווה, ששכר המצווה זה המצווה בעצמה. מה שכר המצווה? נכון שיש מה שנקרא שכר למצוות. כשאתה עושה מצווה, יש שכר בגן עדן, אתה תקבל את השכר של המצווה, את הפירות, מה שנקרא, יש את הקרן שזה המצווה ויש את הפירות, זה השכר שאתה מקבל בגן עדן. אז יש שכר, כמו שבאנו הולך לעבוד, הוא הולך לעבוד, אז אחרי שהוא גומר לעבוד הוא מחכה לקבל את השכר שלו. זאת אומרת, זה לא עכשיו כאילו אומרים לו תשמע
השכר שלך זה עצם זה שעשית. יש עבודה ויש את השכר שמגיע אחרי זה. ומור זה כן אומר, כן, זה נכון. יש גם את הבחינה הזאת בתורה שהשכר של המצווה זה בגן עדן, וכל שאתה מקבל עשית על זה, אתה מקבל בתמורה, אתה מקבל איזה משהו, כאילו איזה שני דברים חיצוניים, אני כאילו עשיתי כאילו טובה לקדוש ברוך הוא, ובזכות זה שעשיתי, אז אני אקבל אחרי זה את התענוג, את השכר לעתיד לבוא. אבל זה מדרגה נמוכה יחסית. יש את המדרגה של שכר מצווה מצווה, שהשכר של המצווה זה המצווה בעצמה שעשיתי. זאת אומרת, עצם זה שעשיתי מצווה, אני לא, כאילו, זה הדבר. זה הדבר. כי במצווה אני התחברתי. התחברתי, חיברתי, זה פעלתי כאן כל העניין. כאילו, מה אני אקבל מזה, זה בכלל לא מעניין, זה כאילו, זה שולי. כן? זה כמו עשינו עכשיו איזשהו מבצע של שותפים, כן? שנחבר אנשים שיתמכו כאן במרכז. אז כלומר, יש כל מיני סוגים של שותפות, יש שותפות של להיות שותף ליום, של יום פעילות, זה 100 שקל בחודש כפול 12, יש שותפות של 180 בחודש. אז זה דבר אחד. ואחרי זה, אחרי שנהיה שותף, אז כאילו יש גם הגרלות על כל מיני פרסים שאפשר לזכות בהם. כן? אז רוב האנשים שדיברתי איתם, אמרו לי, טוב, עזור לך, כאילו, לא מחפש את השכר. אתה צריך עזרה? אתה רוצה, כאילו, עזרה, שותפים למקום, זה יותר מעניין אותי מאשר מה אני אקבל מזה. כן? כאילו, מה אתה מערבב אותי עם... עם כל מיני, עם עניינים צדדיים. יש את הדבר בעצמו, המצווה. אתה רוצה לקחת לי את השכר של המצווה? כאן זה דבר שאתה בא לעזור לעזור לאמא ואבא שלך, כן? אתה בא, עוזר להם, אומרים לך, טוב, בואו, קח כסף. מה כסף? אני רוצה לתת לכם, כאילו, מה, אתה לא רוצה לקבל את זה שום דבר. עצם זה שאני עוזר לכם, זה הדבר הכי טוב לי. יותר מזה, אני לא רוצה כלום. גם כשאתה בא לעזור לחבר שלך, כן? אתה בא לעזור לחבר שלך, ואחרי זה רוצה לשלם לך על זה. אתה מתבייש. ואני עובד, באתי לעזור לך כי אני אוהב אותך. רוצה לשלם לי על זה? זה, אני רציתי לעשות את זה וזהו. אז אדמו"ר זה קוראים לו שכר מצווה מצווה. זאת אומרת, המצווה בעצמה זה הדבר. למה שכר המצווה זה מצווה? אני מסביר. כי כשבן אדם עושה את המצווה, אז יש את הדברים בעולם הזה שנמצאים תחת ממשלת קליפת נוגה. מקבלים את האחריות שלו ממנה, זה כל הדברים, כל העולם הזה מקבל את האחריות שלו מהקליפה, או מקליפת נוגה או משלוש קליפות הטמעות. אז בכל מקרה, קליפה, מה זה קליפה? קליפה זה מה ש... זה מקום כזה שמסתיר על האלוקות. אנחנו בעולם הקליפות, בעולם כזה שכל הנבראים בעולם הזה, אתה לא רואה איך שמחוברים לאלוקות, מסתירים אלוקות. כלומר, בהסתר עצמו יש שני רמות של הסתר. יש הסתר של ברמה של קליפת נוגה, ויש הסתר ברמה של שלוש קליפות הטמעות. הסתר ברמה של קליפת נוגה, זאת אומרת, נכון שאתה לא רואה עליו שזה מקבל את האחריות שלו מאלוקות, נכון. אבל יש אפשרות כן לחבר אותו, כן, שהוא יהיה מוכלל, שהוא יהיה יאיר בו אלוקות. לעומת השלוש קליפות הטמעות, זה דברים שבאופן ישיר אתה לא יכול להכליל אותם באלוקות. אתה יכול להכליל אותם באלוקות, כן, אבל לא באופן ישיר, על ידי איזשהו שימוש. אתה יכול להשתמש בהם לצורך, וזה אז כן גם מתחבר לאלוקות, כן? אבל לא באופן ישיר ממש, כן? כמו לדוגמה, יש לך דוגמה אחרת, קצת שונה, אז כאילו יש לך כהן גדול. כהן גדול, אתה לא יכול להיות כהן גדול כרגע. אתה יכול לתמוך בכהן הגדול, אבל על ידי זה אתה שותף במדרגה הזאת של הכהן הגדול. אתה נותן מהתרומות שלך לכהנים. אני ישראל, אני לא כהן, אני לא יכול לעבוד בבית המקדש. על ידי זה שאני שותף איתם, על ידי התרומה, על ידי הביקורים, על ידי כל מיני בקורבנות שאני נותן, כל מיני דברים שאני... אז על ידי זה אני שותף במדרגת הכהונה. זה נקרא שאתה כן יכול להיכלל, אבל באופן עקיף יותר, לא ישר. אתה לא... אז יש את הקליפת נוגה. קליפת נוגה יכולה להיכלל בעצמה בקדושה. יש שלוש קליפות הטמעות, הם גם כן יכולים להתחבר לקדושה, אבל לא באופן של התקללות כמו קליפת נוגה, באופן טיפה יותר עקיף.
אז כל הדברים המותרים זה קליפת נוגה. מביא כאן כמה דוגמאות, כמו, כמו הקלף של התפילין, כמו הקלף של ספר תורה, אתרוג שאינו אורלה, כן? שאתה יכול לקחת משהו מהקליפה, הוא משהו גשמי, שהגשמיות מסתירה עליהם חוט, לכן זה נקרא קליפה, אבל זה קליפה מסוג כזה שיכול כן להיכלל בקדושה. עכשיו שאתה לוקח את האתרוג, או שאתה לוקח את הבהמה הזאת, ומשתמש באור שלה כדי לייצר מזה קלף לתפילין, ובעצם לקחת משהו שהיה שייך לקליפת נוגה, הוא היה איזה בהמה שהסתירה על האלוקות, ופתאום אתה משתמש בדבר הזה, זה הופך להיות קדוש בעצמו. כן, הקלף נהיה קדוש. אתה לקחת את החיות שהייתה, החיות של הבהמה הזאת שהייתה, הגיעה מקליפת נוגה, והכללת אותה בקדושה לגמרי. יש שלוש מדרגות בגדול, יש קדושה, שכל החיות זה מהקדושה לגמרי, הנפש האלוקית היא מהקדושה, כן? זה, האלוקות זה בקדושה. יש את הקדושה ויש את הקליפות. בקליפות עצמה יש את קליפת נוגה, ויש את שלוש קליפות הטמאות. קליפת נוגה זה קליפה, היא מסתירה לאלוקות, אבל היא כן יכולה להיכלל. כן יכולה להיות ממש חלק מהקדושה. על ידי העבודה שאתה עושה, אתה צריך לעשות עליה איזושהי עבודה מסוימת, ואז היא נכללת בקדושה. כלומר, שלוש קליפות הטמאות, אתה לא יכול שזה יכלל כמו הקליפת נוגה בקדושה, אבל היא כן יכול להתחבר בצורה כזאת או אחרת, אבל לא באופן של התכללות. אז הוא אומר, כשבן אדם עכשיו, כשבן אדם עושה מצווה, מצווה זאת, כל מצווה היא בדבר גשמי. מה זה דוגמה של השלושה קליפות? דוגמה סתם, רק דוגמה אחת. אז דברים המותרים, כמו למשל פרה. פרה זה בהמה כשרה, אז החיות שלה זה קליפת נוגה. באופן כללי, גם הגוף של היהודי זה גם כן קליפת נוגה. כל מה שבגדול, מצד הטבע שלו, הוא מסתיר על האלוקות. זה הבנתי, אבל מה זה שלוש הקליפות? אז זה קליפה, אבל אם זה משהו... קליפת נוגה זה כל משהו שהוא שייך לחומר של העולם הזה הגשמי, אבל הוא מהדברים המותרים. הם הדברים המותרים, הקשרים וכו'. כל מה שמותר לעשות, כל מה שמותר לאכול, מותר לעשות, זה קליפת נוגה. כל הדברים האסורים, החיות שלהם זה משלוש קליפות הטמאות. אתה לא יכול עכשיו לקחת, לא יודע מה, נמר ולהחליט שאתה עכשיו מעלות, אתה אוכל אותו ואתה מאכיל אותו. אפילו אם תיקח עכשיו את החיה הזאת ותאכל אותה ותגיד, אני עם הכוח שזה ייתן לי, אני אתפלל, ואני גמור עכשיו מעייפות, ואני חייב לאכול משהו, ואני אוכל, ואתה באמת עושה את זה, אתה אוכל את הדבר הזה, וזה נותן לך חיות, ועם החיות שזה נתן לך, אתה הולך ומתפלל ולומד תורה ועושה צדקה, לא העלית את החיות של זה לקדושה, זה לא יכול לעלות לקדושה. אז זה מה שאומר, שאתה לוקח את ה... כשיהודי עושה מצווה, בעצם מה הוא עושה? הוא לוקח את כל הקליפת נוגה שבעולם הזה, את הקליפת נוגה שהוא מתעסק איתה, ומכליל אותה בקדושה, מעל אותה לקדושה. ואז מה קורה? כן, הוא אומר ככה, הוא לוקח את הקלף של התפילין, מזוזה ספר תורה, וכן אתרוג שאינו עורלה, כן, כי אם האתרוג הוא עורלה, אז עוד פעם, זה שלוש קליפות הטמאות, זה דבר שהוא אסור. ומהות הצדקה שאינן גזל, כן, גם כסף שהוא בגזל, גם כן אפשר, כאילו, אתה לא עכשיו יכול, אני אתן מזה מצדקה, ועכשיו כל התשע החלקים שנשארו, אני אתן מעשר, ואני מעלה את כל התשע לקדושה. זה שאתה נותן לצדקה זה יפה, אבל אם המהות הוא מגזל, זה לא מקדש, משהו שהוא גזל, לא יכול להתקדש על ידי זה. אז הוא אומר, מהות הצדקה שאינן גזל. ואיך יוצא בהם? כל המצוות האלה, שאתה לוקח משהו גשמי, ועושה איתו מצווה. שעכשיו, שמקיים במצוות השם ורצונו, הרי החיות שבהם עולה ומתבטל ונכלל באור אינסוף ברוך הוא, שהוא רצונו יתברך המלובש בהם. כן, כמו שאמרנו קודם, שהשמן ללהבה זה המעשים הטובים. אז אתה עושה מעשה טוב, אז גם המעשה באותו זמן שאתה עושה מעשה החיות שלך, וגם המעשים שאיתם עושים, כרגע הכל נכלל ברצון האלוקי. אתה עכשיו כאן מבטא כל המציאות שלך, והמציאות של הדברים הגשמיים שאיתם אתה מתעסק, ומבטאים את האמת האלוקית של אין עוד מלבדו. עכשיו יש כאן ביטוי של הרצון האלוקי, אז זה נכלל בקדושה באותו רגע, מאחר שאין שם בחינת הסתר פנים כלל להסתיר אורו יתברך. אתה עכשיו לקחת את היש שלך ואת היש של החומר ואת כל היש הזה, והכל בעצם גילית איך שהיש הזה בעצם הוא ביטוי של הרצון האלוקי. וכן כוח נפש החיונית הבאמת שבעברי גוף האדם המקיים המצווה,
הוא מתלבש גם כן בעשייה הזו, גם הכוח של הנפש החיונית, הבימית. עכשיו אני לוקח את הכוח הזה שבגדול הוא מחובר ליש של עצמו, אבל כרגע הוא מבטא, המציאות שלו מבטא דווקא את העניין של דווקא אין עוד מלבדו, שהכל זה אלוקות, מבטא את הרצון העליון. ובטל באור אינסוף, ברוך הוא. וגם במצוות תלמוד תורה וקריאת שמע ותפילה וכיוצא בהן, אף שאינן בעשייה גשמית ממש, שתחת ממשלת קליפת נוגה, לימוד תורה זה כבר משהו רוחני. מה זה קליפת נוגה? זה מה שמסתיר אלוקות, זה רק אמרנו, איפה ההסתר מתחיל? בעולם התחתון. העולם התחתון, שזה העולם העשייה הגשמי, החומר, הוא מסתיר על אלוקות. כל מה שמעל החומר, הוא לא ממש מסתיר אלוקות. נכון שיש שם הסתר מסוים, איזשהו צמצום. למשל, המחשבות, המקום היחיד שהוא ממש מבטא איך שיש עוד מלבדו, זה היש הגשמי. היש הגשמי. העולמות מעל זה כבר יצירה, בריאה, אז נכון שיש שם צמצום של אלוקות, אבל מאיר שם אלוקות ברמה מסוימת. המקום הראשון שיש ממש הסתר זה החומר, החומר מסתיר. זה מבטא, פתאום יש. פתאום יש ביטוי של משהו שהוא יש, שלא נרגש בו שהוא נברא על ידי, שהוא נברא ומתהווה על ידי הקדוש ברוך הוא. פתאום יש יש שמרגיש שמציאותו מעצמותו. אז מה הביטוי אצל האדם ליש הזה לתחתונים? זה העשייה. דיבור ומחשבה זה כבר משהו יותר רוחני. זה פחות ביטוי של היש שמתבטל ומאיר שם אלוקות. אז הוא אומר, אבל בכל אופן הוא אומר, לא, גם תלמוד תורה וקריאת שמע ותפילה וכיוצא בהן, אף שאינן בעשייה גשמית ממש, שתחת למשל קליפת נוגה, מכל מקום, הקיים עלן, דהירור לאו כדיבור דמי, ואינו יוצא ידי חובתו עד שיוציא בשפתיו. וקיים עלן, כאילו מקובל אצלנו, דהקימת שפתיו אבי מעשה. בן אדם שמדבר, דיבור זה סוג של מעשה. אפילו שזה כאילו בחינה קצת יותר רוחנית, אבל בכל אופן יש לזה פן גשמי. כי ברגע שאתה מזיז את השפתיים, אז עזרת השפתיים זה פעולה גשמית. זה פעולה של עשייה. לכן, הוא אומר, קיים עלן שהוא לא יצא ידי חובתו, בן אדם שמחויב בקריאת שמע, בתפילה, בתלמוד תורה, לא יצא ידי חובתו כשהוא לומד או מתפלל רק עם העיניים. אתה קורא את הטקסטים עם העיניים, כמו ספר קריאה. כמו ספר קריאה. זה לא יוצא ידי חובתו. כדי לצאת ידי חובת תלמוד תורה, ותפילה, וקריאת שמע, כל המצוות, צריך להגיד את זה, להוציא את זה בפה. אני רוצה את זה בפה, למה? כי אז, כל העניין של המצוות, זה... העניין של המצוות, זה דירה בתחתונים. זה שהיש, הגשמי, שהוא מסתיר אל אלוקות, שהוא יאיר בו האלוקות, הוא יתבטל ויאיר בו האמת האלוקית. אז רק כשאתה מזיז בשפתיים, אז באמת, עכשיו רואים באמת שאתה לומד להזיז בשפתיים, זה כאילו, זה קשה חבל על הזמן. למה זה קשה? לכאורה זה לא אמור להיות קשה. מה כל כך קשה לדבר? אז כשאתה מדבר לשון הרע, או סתם דברים מעניין שקראת או שמעת וזה וזה, אתה יכול לדבר בלי סוף, בלי להתעייף, ואתה אפילו נהנה מכל מילה שאתה מוציא מהפה שלך, כאילו, אתה עף על זה. אתה יכול לדבר בלי הפסקה. עכשיו פתאום כשאתה צריך עכשיו להתפלל או ללמוד, ואומרים לך, כן, כשאתה קורא, תזיז את השפתיים, תקרא בפה, תעשה ככה, אף שאינן בעשייה גשמית, תזיז את השפתיים. ופתאום זה נראה לך קשה, מה זה חבל על הזמן, למה להזיז בשפתיים? מה להזיז בשפתיים? זה קשה להזיז בשפתיים, מה אי אפשר לקרוא במחשבה, כאילו מה? אז מסתובב, למה זה כל כך קשה? מה הקושי כאן? הרי באמת זה לא קשה לדבר, אתה יכול לדבר בלי הפסקה ואתה לא מתעייף מזה, זה נותן לך חיות. אלא מה? זה לבטל את המחשבה שלך. אלא מה? בגלל שכל הנקודה זה דירה בתחתונים. תחתונים זה דירה בעשייה הגשמית, בעולם הגשמי. אז על זה היצר, היש, הכי מתנגד, כי זה מבטא את ה... זה כל הנקודה. זה שתלמד במחשבה, היש מבין שזה לא מפריע לו, כי זה משאיר את החומר שלך עדיין לא מבורר, לא... תלמד במחשבה. הגוף שהוא רובץ תחת מסעו, אין לו כוח
הוא יש, הוא רוצה להישאר יש ככה כמו שהוא, שלא מרגיש אלוקות. אתה אומר לו, תוציא בשפתיים, אז זה נגד היש, נגד היש שלו. אפילו שבסופו של דבר כשהוא יעשה את זה, הוא יראה שהיש שלו, בסופו של דבר, כמו שדיברנו בשיעור הקודם, היש שלו לא מנגד אל אלוקות. אתה לא צריך לבטל את היש שלך באמת כדי, כדי שיעיר האלוקות. לעתיד לבוא, היש שלך יישאר יש, ועדיין יהיה אין עוד מלבדו, וזה לא יסתור אחד את השני. אבל כדי, מה שיהיה זה לא יהיה. כדי שהיש שלך יהיה כלי לאור אינסוף הזה, ועדיין יישאר, צריך שהיש הזה יהיה מבורר ומזוקח. אז לכן, זה בא לידי ביטוי על ידי זה שאתה עושה עשייה גשמית כל זמן במשך הגלות. כל עשייה גשמית כזאת היא פועלת ביש, שהוא יזדקך והוא יוכל להיות כלי ליש האלוקי. אז אגב, בגלל זה גם למשל תלמידי ישיבות שהם למשל לומדים גמרא וזה, אז אתה רואה אותם שהם בקול, כאילו. כן, הכל רק בקול. הכל בקול. כן, עכשיו הוא גם נקרא כאן עוד הסבר על הדבר הזה. הקימת שפתה לאווה מעשה. כי אי אפשר לנפש האלוקית לבטא בשפתיים ופה ולשון ושיניים הגשמיים, כי אם על ידי נפש החיונית הבהמית המלובשת באיברי הגוף ממש. אז כדי לדבר, שדיבור יש לו 4-5 מוצאות הפה, וצריך לעבוד דרך אחד מהמוצאות האלו, זה מוצאות גשמיים, צריך להזיז אותם כדי שזה יזוז, אתה צריך להשתמש בכוח של הנפש החיונית הבהמית. אז לכן זה נקרא מעשה, גם דיבור נקרא מעשה. וכל מה שמדבר בכוח גדול יותר, הוא מכניס ומלביש יותר כוחות מנפש החיונית בדיבורים אלו. זאת אומרת, הנקודה היא שהנפש החיונית שלך, שהנפש החיונית היא תהיה, שהיא היש, היא הכוח של היש שלי, היא השורש של היש. זאת אומרת, יש אצל היהודי, יש לו את היש הגשמי שזה הבשר, כן, בשר, העצמות, החומר, רמה של הגוף, ויש את היש הרוחני, היש הפנימי. היש הפנימי זה הנפש החיונית. יש כאן נפש החיונית, הבאמית יש כאן נפש האלוקית. הנפש האלוקית היא ביטול מובנה. ביטול, לא צריך לפעול בביטול, היא לא בעלה, לא צריך לזכח אותה, לא צריך לבאר אותה, היא ביטול מלכתחילה, מרגישה אלוקות, לא, אין לה שום מצוד לפני עצמה, כל מה שמעניין אותה זה רק אלוקות, לא עצמה, לא לבטא את עצמה, לא זה, זה, היא כאילו צדיק. והם איך כולם צדיקים, כל אחד יש לו את הנפש האלוקית שלו. הנפש החיונית הבימית היא היש הרוחני שלי. ויש את היש הגשמי שזה החומר שלי, כן? אז יש שני עניינים. יש דבר אחד שהחומר יהיה, החומר שזה היש הגשמי שלי, יבטא את האמת האלוקית על ידי עשיית מצווה, זה מבטא בחומר שלי. על ידי החומר שאני גם מחדיר את זה בחומר של העולם. כי כל מצווה היא בדבר גשמי, קלף, ציצית, מצמר, כן? ארבעת המינים, הצומח וכו'. ויש לבטל את היש הרוחני, שזה הנפש החיונית הבאמת, שהיא גם כן יש. יש רוחני. וכשאני עכשיו עושה מצווה, או שאני לומד תורה, ואני משתמש בכוח של הנפש החיונית שלי, ואני מכניס לתוך הדיבור הזה, ואני מדבר ככה בכוח, מדבר בקול, אז אני מכניס יותר כוחות מהנפש החיונית לתוך המעשה הזה, אז כאילו הנפש החיונית יותר נכנסת ממש לתוך האלוקות, מתאחדת עם האלוקות באותו זמן. כשמצב כזה, זה כמו שאתה יכול, אחרי שאתה התרגלת להתפלל, אז אתה יכול להתפלל, ובכלל שאתה ממלמל את המילים, ובכלל המחשבה שלך נמצאת במקום אחר, כן? אז מבחינה גשמית, הפה שלך והגוף שלך היה בטל אלוקות, הוא ביטא, הוא עשה את השפתיים, עשית את זה, כאילו, ואתה עכשיו, הגוף שלך היה ביטא את האין עוד מלבדו. אבל הנפש שלך בכלל לא ביטא, ביטא כלום, לא הייתה בביטא ולא כלום, עפת על איזשהו חלום שלך, על איזשהו רעיון, איזה פרויקט שאתה רוצה לעשות, זאת אומרת, הנפש שלך בכלל לא הייתה בתוך העניין. אבל כשאתה עכשיו כאילו נכנס לזה בתוך הבכוח, כמה שאתה יותר נכנס בכוח, אז ככה כל הנפש החיונית היא מתקללת באלוקות. והנפש החיונית, מאיפה היא יש לה כוח?
נפש החיונית מקבל את הכוח שלה היא מתלבשת על האדם, כן? שהאדם מקבל את החיות שלו מכל המאכלים וכל השתייה שאנחנו אוכלים, אז זה, על זה יושב הנפש החיונית. בכל מקרה, כל מה שמדבר בכוח גדול יותר הוא מכניס ומרביש יותר כוחות מנפש החיונית בדיבורים האלו. וזהו שכתוב, זהו שאמר הכתוב, כל עצמותיי תאמרנה וגומר. כשאתה אומר משהו בכל כוחך, אז זה כל עצמותיך, כל העצמות שלך נכנסת לתוך זה. כל לא רק בחיצונית אתה אומר את זה, אלא כל כולך, כל עצמותיי תאמרנה. מה שנקרא, אתה יכול להגיד מן הפה ולחוץ, ואתה יכול שכל עצמותיך תאמרנה, את הדיבור שלך מרגישים שאתה כל כולך בתוך הדבר הזה. אז זה, וזה שכתוב, וזה שאמרו רבותינו ז"ל, אם ארוחה בכל רמ"ח איברים, משתמרת. ואם לאו, אינה משתמרת. כן, אמרו שם שיש איזושהי גמרא שאומרת מתי שיש בדיוק כזה, שמאדם לומד תורה באופן מסוים, אז התורה שלו משתמרת, היא לא נשכחת. איך היא לא נשכחת? אז אומרים שם, אם היא ארוחה בכל האיברים, אם אינה מוציא בכל, והוא מכניס את הכוחות של הנפש החיונית שלו לתוך הלימוד, אז זה משתמר. אם זה נשאר משהו חיצוני, והוא לא נכנס לתוכו, אז זה לא משתמר, זה נשכח. למה? כי השכחה היא מקליפת הגוף בנפש החיונית הבאמית. הגוף, לא יש לעשות משהו רק עם הגוף, זה נשכח. והנפש החיונית גם, כי אם אתה עושה משהו מצד הנפש החיונית כמו שהיא, נשכח. שאין מקליפות נוגה. הנכללת לפעמים בקדושה. שעכשיו, אבל אם אני עכשיו לוקח את הכוח של הנפש החיונית, ולומד תורה עם הנפש החיונית שלי, עם כל הכוחות שלה, אז כרגע הנפש החיונית שנכללת בקדושה. בקדושה אין שכחה. השכחה מגיעה מהקליפה. כמו שכתוב, אין שכחה לפני כיסא כבודיך. כן? ברגע שאתה נמצא כלול בקדושה, אין שם שכחה. לא, אין איזה. הכל מגיע מצד הגוף והנפש הבאמית, כל עוד הם במדרגה שלהם. אז לכן הוא אומר, ברגע שבאדם לוקח את ה... גם בתלמוד תורה, בתפילה וקריאת שמע, זה נקרא עדיין מעשה. וברגע שאתה עושה את המעשים האלה, אז לכן הוא חוזר, אם זה התחיל את הפרק, שהתכלית הזאת של השלמות של ימות המשיח, שהעולם הזה כולו יאיר, שיאיר בו גילוי אור אינסוף ברוך הוא. ועדיין זה יהיה באופן כזה שהאור האלוקים מאיר והיש של העולם הזה נשאר, לא כמו שלפני כן, שכשהעיר הזה אז כולם התבטלו ופרחו נשמותיהן וכולי. כאילו. אז מה שמביא את הגילוי הזה, זה עשיית המצוות. עשיית המצוות בגשמיות, במעשה. כי במעשה אתה מחדיר את האמת האלוקית הזאת לתוך העולם הגשמי, שהעולם הגשמי לא יסתיר אל אלוקות. וזה נעשה על ידי מצוות ולימוד תורה. זאת ועוד, אחרת, שכוח נפש החיונית המתלבשת באותיות הדיבור בתלמוד תורה או בתפילה וכיוצא בהן, או מצוות מעשיות, הרי כל גידולו וחיותו מאדם, שהוא מקליפת נוגה. זה מה שאמרנו קודם. שהן כל אוכלים ומשכין שאכל ושתה, ונעשו דם שהיו תחת ממשלתה, וינקו חיותה ממנה, ועתה היא מתהפכת מרע לטוב ונכללת בקדושה, על ידי כוח נפש החיונית הגדל ממנה, שמתלבש באותיות דיבור אלו, או בעשייה זו, אשר הן פנימיות רצונו להתברך בלי שום הסתר פנים. כן, אז הוא אומר עוד דבר. דבר אחד הוא אמר שעל ידי המעשה, אז אתה לוקח את החיות של הדבר הגשמי, ומכליל אותו בקדושה. עכשיו הוא אומר עוד דבר, כשאתה עושה מעשה, מאיפה מגיע הכוח של המעשה הזה? מגיע מהנפש הבאמית, משתמש בכוח של הנפש הבאמית, ואיתו אתה עושה את המעשה, או אתה לומד את התורה, אז... מאיפה מגיע הכוח של הנפש הבאמית? מהאדם. אדם מאיפה מגיע הכוח שלו? מהאכילה והשתייה שאתה... שאכלת ושתית. עכשיו, האכילה והשתייה מאיפה מגיע? מהעבודה שלך, שהתייגעת לזה כל החודש, או כל היום. מקבל סוף היום, בסוף החודש, מקבל את השכר, מקבל את הכסף, עם זה מה אתה עושה? אתה קונה את האכילה והשתייה שלך. זאת אומרת שאתה הולך ועובד כל החודש. עם הכסף הזה אתה קונה את החיים שלך, את האכילה והשתייה. האכילה והשתייה איתם... אתה מחיה את הגוף ונפש הבאמית. הנפש החיונית מקבלת את החיות שלה מהאדם הזה, מהגוף. ואז מה קורה? כשאתה עכשיו עושה מעשה, בעצם כל הכוחות שהתייגעת כל החודש, שהם כלולים בכסף שהרווחת, שהם כלולים בתוך האוכל והשתייה שאתה קונה עם הכסף הזה, הם נכנסים ונהפכים את החיות של האדם,
וזה בסופו של דבר נהיה האחריות של הנפש החיונית, וזה נהיה האחריות של המעשה, או הלימוד תורה שאתה עושה, זאת אומרת שאתה מכליל במעשה שלך, לא רק את המעשה הספציפי הזה שעשית. אתה לוקח את כל העשייה שלך של החודש, כל הכוחות והאנרגיות שהשקעת, כל הדברים הגשמיים שהתעסקת בהם, והעבודה הגשמית שעסקת בהם, ואתה מכליל את הכל בתוך הקדושה. ואז אתה גורם לזה שהעולם יהיה, כל הדברים שהתעסקת עם כל החודש, יהיו כלים, הם נכללים, כולם נכללים באלוקות. בדרך עקיפה או בדרך ישירה, כן? אם זה עכשיו הלכת ועשית איזו פעולה, ומזה בסופו של דבר קיבלת איזשהו שכר, אז קצת יותר עקיף, אבל בסופו של דבר, בזכות הדבר הזה, אז המעשה שלך נכלל באלוקות, אז גם זה נכלל. אז ברגע זה, אז בעצם אתה מכשיר את העולם, שהעולם יהיה כלי לגילוי האלוקי הזה שיאיר לעתיד לבוא. הרבי אומר שבאמת בגדול עבודת הבירורים הזאת של לגרום לזה שהעולם יהיה מבורר והיש שלו יהיה, אז עבודת הבירורים הזאת די נגמרה, כן? זאת אומרת שהיש היום הוא אמור להיות כבר כלי שיכול באמת לבטא את עצמו ועדיין שזה לא יסתיר על אלוקות. לכן היום רואים שזה כאילו המציאות של כל העולם השתנתה בכיוון הזה. מה שהיה לפני 50 שנה, 100 שנה, שכל הכיוון היה שאתה בכלל לא צריך לבטא את עצמך. אנשים יכולו לעבוד כל החיים שלהם באיזה עבודה של פס ייצור באיזה מפעל, וזה לא הפריע להם להיות משהו לא משמעותי כל כך. הם ידעו שהתפקיד שלהם זה לגדל משפחה, לגדל ילדים, ללכת לעבוד, להתפרנס, וזהו, מה אני צריך לבטא את עצמי, להיות זה, כאילו לגלות את הכוחות שמונים בי. לא היה את הדבר הזה, כי לא היה את הדבר הזה לא בעולם הגשמי, וגם בעולם הרוחני של הקודש גם כן הוא פחות היה. כי העולם עוד לא היה במקום הזה, שהוא יכול להיות, שהוא יכול כמו שהוא לבטא את עצמו ושזה לא יפריע לאלוקות. הוא היה צריך לשים את עצמו בצד, על ידי זה שהוא שם את עצמו בצד, הוא נותן לאלוקות להתגלות. אבל היום שאנחנו נמצאים בזמן כזה שהעולם כבר כן מבורר. כן מזוכח. אז היום זה לא, זה חטא ללכת ולהגיד טוב אני צריך לשים את עצמי בצד ולא להפריע ללוקות להתגלות. כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה עכשיו בזמן הזה שכבר היה שלך הוא כבר לאו דווקא בזכותנו כי אנחנו כאלה גדולים, זה כמו שהרבי אומר, כי אנחנו אחרי עבודה של 2,000 שנה או 3,500 שנה או 5,700 שנה, תלוי ואיפה סופרים, כן, אחרי ריבוי של זמן של עבודה שעם ישראל בירר וזיקח את החומר ואת היש ואת הנפש החיונית שלו, אז היום זה זמן כזה שאתה יכול לקחת את היש שלך ושוב עצמו יאיר, וזה לא סותר לזה שאין לנו מלבדו. עד רבה, זה הרצון האלוקי שהיש הזה, וזה נקרא ייחוד התתאה. נכון שהיה תקופה של ייחוד העילה שזה מבטא את זה שכאילו יש רק הקדוש ברוך הוא וזהו, אבל יש גם ייחוד התתאה. ייחוד התתאה זאת אומרת ש כל אחד ואחד כאן משלים איזה פאזל, איזה חלק בפאזל באמת האלוקית, וזה לא סותר את זה שאינו מלבדו. אז הוא אומר כן, אבל מאיפה מגיע הכוח לזה שהיש הוא לא יסתיר? זה מגיע מזה שאתה מחדיר ליש את האמת האלוקית על ידי המעשה שלך, מעשה מצווה. מעשה מצווה מחדיר, מגלה ביש, בתוך החומר, בתוך החומר, בתוך הנפש החיונית, מגלה בה, מכליל אותה בקדושה, ואז הפן הזה, החלק הזה שלך שעשה את הפעולה הזאת, עכשיו הוא כבר ביטוי, אפילו שהוא עושה איזה מעשה, הוא כבר יכול להיות ביטוי של אלוקות. אז זה מה שאומר לנו כאן. על ידי כוח נפש החיונית הגדל ממנה שנתלבש באותיות אלו או בעשייה זו אשר הן הן פנימיות רצונו יתברך בלי שום מסתר פנים, וחיותה נכלל גם כן באור אינסוף ברוך הוא. ועכשיו כל החיות של כל מה שהוא אכל, שתה, תתתי, הכל נכלל שהוא רצונו יתברך, ובחיותן נכלל ועולה גם כן כוח נפש החיונית, ועל ידי זה תעלה גם כן כללות קליפת נוגה שהיא כללות החיות של עולם הזה הגשמי והחומרי. כל החיות של העולם הזה הגשמי והחומרי יונק מקליפת נוגה. גם השלוש קליפות הטמאות, סליחה, את החיות שלהם יונקים מקליפת נוגה.
כשקליפת נוגה, שיש משהו שהוא תחת קליפת נוגה, ועכשיו עושים את זה, משתמשים בדבר הזה לא לשם שנה, הם לא מכירים אותה בקדושה, אז במקום ללכת לקדושה, זה הולך לשלוש קליפות הטמעות ונותן להם חיות. אבל אם כל קליפת נוגה נכללת בקדושה, אז אין יותר חיות לקליפות הטמעות, והכל בעצם נהיה כלול בקדושה. אז כל הכל... זה אפשר אבל להגיד את זה שהכל מבורך, הלוא יש חלקים שלמים של אנשים שבכלל לא בקטע של עשיית מצוות ו... לתוך עשיית מצוות, יש אנשים שמתנהגים בצורה לא... לא ראויה. כן, אפילו לא מצוות, ובפשטות מתנהגים לא יפה, כן? נכון. אז איך אפשר להגיד שכאילו העולם כאילו כבר עבר את כל הבירורים? את כל הבירורים? את כל ה... מבין את השאלה שלי? כן. בגדול, הרב אומר שעבודת הבירורים, תקופת עבודת הבירורים, שכל העניין זה לשים את עצמך בצד ו... לתת לאלוקות להתגלות שהעבודה הזאת היא נגמרה עכשיו, העבודה היא מסוג אחר. העבודה היא עדיין יש כאילו, יש באופן פרטי כל מיני נקודות שאתה צריך לברר בעצמך וזה, אבל העבודה של הדור זה לא הבירורים אלא לגלות את האלוקות, לגלות את הכוחות שיש בך. זה עיקר העבודה, לגלות איך שהמקום שלך יכול להאיר אלוקות. לא סותר על אלוקות, זה עיקר העבודה. יש פנים ויש נקודות, כל אחד והעניין שלו, שהוא עדיין צריך, מבחינות שהוא צריך עדיין להחדיר שם את העניין הזה של הבירור, כן? אבל זה לא העבודה העיקרית, זה לא מה שאתה אמור להיות מרוכז בו. זה לא העבודה שלך. מה העבודה שלך? יש, נכון, יש כל מיני דברים צדדים שאני עדיין צריך לעשות אותם. אבל הריכוז שלי, מה התכלית, מה העבודה של הדור, זה עבודה אחרת. כן, כמו שכל דור ודור יש לו איזושהי בחינה אחרת בעבודה. יש דורות שעיקר העבודה הייתה לימוד התורה, יש דורות שעיקר העבודה הייתה תפילה, יש דורות שעיקר העבודה זה צדקה. כן. מה עיקר העבודה? ומה, יש גם כל אחד יש לו את העניין המיוחד שלו. כתוב בגמרא שיש איזשהו חכמים שאלו אחד את השני, במה אתה זהיר תפי? מה העניין המיוחד שלך? מה... כן. מה העניין הייחודי שלך? המצווה המיוחדת שלך. אז מישהו שאל אותך ראשון, במה אביך היה זהיר תפי? אז יש לכל אחד את העניין העיקרי שלו שהוא מרוכז בו, וזה לא סותר את זה שהוא צריך לעשות את כל המצוות. רק יש מה? את השער שלך. שדרכו הכל מתחבר, זה הייחודיות. אז היה דורות שכל השער, העיקר היה עבודת התפילה. עשו גם תורה ומצוות וצדקה, עשו הכל, אבל זה היה כאילו... העניין המרכזי, ויש כאלה שתורה, ויש כאלה שמעשה וכל... אז בכל הדורות עיקר העבודה הייתה בירורים, לברר את החומר, אני אומר שכבר העניין הזה, כאילו, התקופה הזאת שזה עיקר העבודה הסתיימה. ככה אני מבין את זה. כל אחד יכול להסביר לך משהו אחד, זה פרשנות, כן, אבל הרבי אומר שעבודת הבירורים נגמר. מה הכוונה? זה הפרשנות שלי. העבודה הזאת, שזה העבודה של הדורות, לברר את החומר ולהחדיר בו קדושה ולבטל את היש ולהזיז את עצמך הצידה כדי... העבודה הזאת היא נגמרה, עדיין נשאר בזה שאריות של הדברים שצריך לעשות, אבל זה לא עיקר העבודה. עיקר העבודה עכשיו זה לראות איך היש שלך לא סותר את האלוקות. איך אתה יכול עם היש שלך, איך שהוא, בלי להזיז את הצידה, איך אתה יכול להשתמש בו כדי לגלות אלוקות, כדי להאיר בעולם. שהיש שלי... יאיר אלוקות בעצמו, שאני אחדש בתורה, לא רק שאני אעביר מה ששמעתי, כן? יש כאילו מצב כזה שאתה לומד, ואחרי שלמדת אתה מלמד את מה שלמדת. כן. אתה יודע הרבה, למדת הרבה, ואתה יכול ללמד הרבה. מה אתה מלמד? מה ששמעת, מה שלמדת. יש? כן, אתה מאיר, אבל מה אתה מאיר? מה ששמעת אחר. כמו אור הלבנה. נכון, כמו אור הלבנה. מה זה אור הלבנה? מה הירח מאיר? הוא מאיר את האור של השמש, כן? הוא מקבל מהשמש, ואין לו משהו מעצמו, כן? מאיר מהשמש, ואת האור של השמש הוא מעביר הלאה. אבל זה לא מוחק את העניין של היש. אור הלבנה, בגדול, בשלב הראשון, שאתה עכשיו, כאילו, אין לי מעצמי כלום, אני לא יודע כלום, אני לא מלמד אותך מה שאני יודע, רק מה ששמעתי. מה שאני יודע זה כלום, אני צריך לשים את זה בצד, כי זה אולי לא נכון גם כן. אז אני רק אומר לך מה ששמעתי ממקור מוסמך.
זה נקרא אור הלבנה. רק מה שהיא מקבלת מהשמש היא מהירה. כן? אז זה אור, זה קדושה נעלית, זה עבודת הבירורים. לעתיד לא כתוב, והיה אור הלבנה כאור החמה. זאת אומרת ששבעתיים. אם אפילו שבוע מעצמנו. כן? זאת אומרת שהלבנה תאיר מעצמה. אפילו שיש לה את הבחינה של הביטול, שהיא רק מה שהיא מקבלת, יש לה גם את העניין של האור הפנימי שלה. אז אנחנו בזמן של העתיד לא, נכון שעדיין יש, שאתה קולט שעדיין יש שלי שהוא לא מתוקם ולא מבורר והוא צריך לזכך אותו וצריך לעדן אותו וצריך לסדור אותו, זה נכון, אבל תעשה את זה במקביל לזה שתמשיך להתעסק בעיקר בלראות איך אתה לא רק ביטול, אלא אתה גם מוצאים לעצמך עבוד חדש חידוש של עצמך. תגיד לי משהו. חידושי תורה? כן, חידושי תורה. הרבי אומר שכל אחד צריך לחדש חידושים. ואם אתה מפחד שהחידוש שלך הוא לא נכון, אז תגיד, אל תפסיקו מזה הלכה, זה חידוש שלי, כמו שאני אמרתי עכשיו, כאילו זה הפרשנות שלי, ככה אני אבין, אבל זה... אני חושב שככה. זה הפרשנות שלי, אבל ככה אני אבין. מה אתה? לא מה שמעת, אני אומר לך את הדברים אחד לאחד, בוא תן לי את עצמי, תגלה לי חידוש. לא סתם אתה כאן, יש לך מוח, יש לך חשיבה מיוחדת, יש לך את הרגש שלך, יש לך את התכונות שלך, עכשיו בוא, תתחיל להעיר בעולם, תתגלה. אז זה לעתיד לבוא. כדי שהכוח הזה יקרה, אז באמת צריך להיות עבודה של ביטול היש גם בתוך כדי, ואם אתה רואה שיש עוד משהו שאתה צריך עדיין לעשות לו את הנקודה הזאת, כדי שאתה תתגלה, הרבה פעמים כאילו את לא מצליח להתגלות, למה? אפילו שזה עיקר העבודה שלי. כי עדיין יש לי עוד הרבה, מסתבר שנשאר לי עוד, לא קצת, נשאר לי עוד הרבה דברים כאלה. אז גם עכשיו שאני מתעסק בבירורים וביטול היש, עדיין עושה את זה כדי, לא בשביל זה עצמו, אלא כדי שאני אוכל באמת, כדי שמשהו מפריע לי להתגלות, משהו מפריע לי להתגלות, והיש, שהוא לא מזוכח, מפריע לאור להתגלות, אז אוקיי, תעשה איזה ביטול היש, תעשה איזה בירור, תעשה איזה, בסדר גמור. אבל תזכור שזה לא בשביל זה, זה כבר לא העניין לכשעצמו, זה לא המטרה. ביטול היש. היה דורות שזה היה המטרה שלהם, ביטול היש ועבודת דיבורים, זה היה המטרה שלהם אצלם, זה לא המטרה ולא התכלית. זה יכול להיות אמצעי, זה יכול להיות משהו צדדי, זה יכול להיות גם לזה, אבל הנקודה היא להתחיל להעיר מעצמך. שהעולם כבר, כאילו, מה שהוא אומר כאן, שהתכלית של העולם הזה הגשמי, כל התכלית של השלמות הזה, שיעיר אור אינסוף ברוך הוא בעולם הזה הגשמי. איך הוא יעיר? הרי הגשם מסתיר. לא, שהגשם לא יסתיר כבר. התכלית הזה קשורה בכל מעשינו ועבודתנו כל זמן במשך הגלות, זה מה שהוא אומר כאן. זאת אומרת, בזמן החושך, איפה שיש חושך, אם יש שם איזשהו חושך, זאת אומרת, אתה צריך לעשות כאן איזושהי פעולה כזאת של בירור, של בירור, של ביטול היש או משהו שם, לראות למה הדבר הזה לא מאיר, כי זה כבר צריך להעיר. כן? אז כי הרבי אומר שאנחנו כבר בתקופה הזאת שכבר אתה יכול להתחיל להעיר בעצמך, לגלות חידושי תורה, להעיר. אז הוא אומר, התכלית הזאת תלויה מה עשינו עבודתנו, זה תלוי אחד בשני. אם זה לא מהיר, אז תראה, יש איזו נקודה שאתה צריך עוד לעשות, עוד כאן נקודה, שתיים, הרבה, לא משנה. ועל ידי, אז הוא אומר, ברגע שאתה עושה את הדבר הזה ואתה מעלה את העשייה שלך במעשה הזה שאתה עושה, ואתה מעלה גם את כל הדברים הגשמיים שהיו קשורים לבחינה הזאת, אז אתה מעלה את כל כללות קליפת נוגה שבעולם הזה, אז כל העולם בעצם הוא כלי לגילוי האלוקי, יאיר הגילוי של הגאולה. כאשר על ידי זה תעלה גם כן כללות קליפת נוגה, שהיא כללות החיות של העולם הזה הגשמי והחומרי, כאשר כל הנשמה ונפש האלוקית שבכל ישראל המתחלקת בפרטות ל-60 ריבו, יש 60 ריבו נשמות, שבחסידות כתוב, בחסידות בקבלה, שיש 60 ריבו נשמות, שזה 600 אלף נשמות, שכל נשמה כלולה מ-60 ריבו נשמות, ניצוצות של נשמות. זאת אומרת, יש 60 ריבו כפול 60 ריבו ניצוצות של נשמות, שזה מאות מיליונים, כן? אפילו יותר. אז יש ריבוי גדול של ניצוצות. לכל ניצוץ יש את החלק שלו בעולם הזה הגשמי. כל אחד יש לו את החלקים שלו בעולם. כשכל ניצוץ עושה את העבודה שלו, לחבר את החלק שלו לקדושה, אז ביחד הכל מתחבר וכל העולם הזה עולה לקדושה. ואז אין יותר הסתר. ואז היש בעצמו מגלה אלוקות. כמו שרואים עכשיו, שהרבי מראה בכל מיני שיחות, שכבר העולם עצמו
כבר מתחיל להראות לך אלוקות במוחש. כאילו, הוא מראה לך שהסכמי שלום בין, בין מעצמות של, של, של גוי מנוסד הברית לרוסיה, כן? שהם עשו איזה הסכם שלום ו, וביטלו ועשו איזשהו הסכם של, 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 של צמצום הנשק הגרעיני. ולהפוך את כל האנרגיה הגרעינית הזאת למטרות של שלום ושל פיתוח של העולם. ובהסכם הזה מחקו איזה, לא יודע בדיוק מסוים, איזה 90% מכל הנשק הגרעיני שהיה קיים בעולם, מחקו אותו. אז, והפכו את זה לעניינים של, של טוב ושל פעולה של, חיובית בעולם. איפה אז, מה זאת אומרת איפה קראת את זה? היה את ההסכם מלאד רצות גרעיני, זה היה דבר ידוע, זה דבר כאילו שקע כל לפני עשרות שנים, לפני 30 שנה. אני דווקא ראיתי. עכשיו, עכשיו אני אומר, אני מביא את הדוגמה הזאת, למרות שעכשיו רואים שפתאום יש עכשיו איזה דיבור הפוך, אבל לא משנה, אבל לדבר לפני 30 שנה, אז צמצמו את כל הנשק הגרעיני, והרבי אומר שהפעולה הזאת היא ביטוי של מה שכתוב בתורה של וכתתו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות, שיקחו את החרבות ויהפכו את זה לעת חפירה, ואת ה... ואת החניתות למזמרה, ישתמשו בזה כדי לחתוך תבואה. זאת אומרת, ישתמשו בדברים שפעם ישתמשו בהם. אז אתה רואה שהעולם מגיע למצב שהוא מתברר לאט לאט כבר החומר מבואר, והוא מצד עצמו כבר מראה לך אלוקות. היא לגמרי מזמרה, לזמרת הדינים. כן. אז בכל מקרה, אז... אז רואים שהעולם כבר באמת, על ידי העבודה שעשו, העולם כבר מתחיל כבר... כבר מאיר אלוקות, ועכשיו מה שנשאר זה באמת לראות שאנחנו בעצמנו גם כן מתחילים לגלות את, לגלות את עצמנו, לגלות את הכוחות שיש בנו, להאיר אלוקות, לראות איך שאתה לא רק מקבל, לא רק בא לשיעור, שומע שיעור טוב, זה נותן לך כוח להמשיך את השבוע, אלא אתה נהיה אחד כזה שמשפיע בעצמו. לא רק משפיע מה ששמעת, אלא מתחיל לחדש בעצמך חידושים, ללמוד, להתעמק בדברים, לא רק ללמוד באופן של הבנתי, אלא שפתאום יהיה לך איזה חידוש ותלמד את החידוש הזה למישהו אחר. כאילו אתה צריך להיות כבר אחד כזה שהוא לא ברמה השטחית, צריך להיות אחד עם עומק, עם חידושים, שאתה משפיע בעולם, משפיע בעולם מהעומק שלך. אז העולם כבר מחכה שנעשה את הצעד הזה, אז לחיים לחיים שבאמת נקדם לשם. זהו לעת עתה.